שלום לך לכולכם, מה עלינו ללמוד מאש תמיד תוקד על המזבח, מזבח החיצון עומד מול התאוות שלה. אנחנו נשתמש באש חיובית כדי ללבות בתוכנו את היצרים החיוביים להגיע לקדושה. הנה מרן פואר הדור והדרור רבנו הרב חיים קניבסקי זצ"ל השאיר אחריו בהפקרות, בהפקר לכולנו, את המידות, את המעשים, את התורה, את הכל בשבילנו לקחת את הצינור הגדול שהוא מן השמיים. בואו ניקח את האש הזאת, נלבה אותה לתוך החיים שלנו. מצד שני, המזבח היום זה השולחן, זה המטבח, שאנחנו עם הרבה תאוות, עלינו להקריב את התאוות האלו. אנחנו אומרים בתפילת השחר ברמז, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה, ושחט אותו את היצר. על ירך המזבח צפונה את כל התאוות שלנו, שמסומלים על ידי הירך והמבין יבין, כל התאוות, האריות. על ירך המזבח צפונה, כל תאוות הממון שאינן כשירות, או שאנחנו סוגדים לכסף, אלי כסף וזהב לא תעשה לך, במקום להבין שרק אמצעי לתכלית, אמצעי לחיים, ולא המטרה בעצמה. אנחנו נערב שבת שלום מבורך.